דמיינו מקום לרגע, עולם שאין בו פגע, בלי פשע ובלי רשע, כשחרבות עד מול הנצח. מקום בלי רצח, בלי מצח, בלי צבא, כשבני אדם כולם חיים כמו בני חורים. אין כרטיסי אשראי, אז אין גם מה לקנות, אין זכויות אזרח, אין לו גם חובות. אפשר להסתובב עם ג'וינט, להרגיש חופשי, בלי לפחד מכחולים, בלי לפחד מפושעים. אין זקה, אין פתח, כולם אחים, אין יותר אנגינה, אין גם אספירין. אם יש כזה מקום, תשלחו לי מייל מהר, לכיף כמו שיש לי, שום כדור כבר לא עוזר. אישה עזבה אותי, בצבא רוצים אותי, החוק רודף אותי, המדינה קלה אותי, שנסו לתפוס אותי. אף עם המוזיקה, מתחמק מהכבלים, כמו רוטיני של הליריקה. אוף, כמו ציפור כאן לשיר את הבלוזה עם בקבוק של אוזו לגלגל את הגרוב פה. שלחי לי קצת רוח שאצא מהדודה, יש מלחמה שם בחוץ, הלב שוכח בטוח איך עבדים היינו, היום עובדים אנחנו, מביאים שקלים הביתה לשלם משכנתה. המלאכים של קדם כאן גם היום בעצם חרסמים בשומן, לנו זורקים רק עצם. ומה יהיה עם העולם הזה? בקש לי רק נחת, הקרקע נפתחת מתחת מהפח אל הפחד, ומקווה להתעורר שיתפזר הערפל כבר במקום אחר. בלי שביתות ענק, חודור לבנק, שבסופו פקידה עם לק, מזכירה לי שהחוק גדל. בלי הבדלים של גזע, דת, מין וצבע, כשנותנים כבוד לטבע ולא שופכים ביוב לים. אומרים לי, אני שואל, מה רע בלחלום, עוד יגיע היום, והשמש תזרח, חלום למציאות יהפוך, והכל יתחבר, מערב ומזרח. יעוף כמו ציפור, גבוה אל האור. בענן עובר את השומר, נכנס מהר בשער הלבן, תופס פוזיציה על ענן, העולם כדור קטן. לא רואים מכאן עולם עטוף בתחריכים, אין מקום כבר בפחים, החיים נוחים בין מטחים, מתרגלים לתותחים. אם לא שומעים אותנו שם בחלונות הגבוהים, אז אנחנו לא צריכים שום תוכות מהאלים. כוונו את החצים למעלה, לחץ על הכפתור אמן, תרגיש ברעשן, מזווית יותר גבוהה לא מריחים את העשן, דברים שרואים משם לא...